לגמרי, אני מחבקת עצים, מה לא? זה כאילו כינוי ממש סבבה לקבל. כאילו אני נושאת אותו בגאווה, דווקא נראה לי דבר יפה. וואו, מדהים. אפשר לקטוף פה כמויות. לא, זה מתוק בצורה לא סבירה בכלל. ארוחת צהריים. שלום, אני מייפל, והעצים הם החברים הכי טובים שלי. בגיל צעיר, אני ואחותי ממש אהבנו ספר של דוקטור סוס, שמדבר על כריתת עצים. אחרי זה היה את פוקהונטס. חייתי על פירות וירקות כמה שנים טובות, בלי לבשל שום דבר. ממש הרגשתי שאני בהזדהות מלאה עם העולם הצומח, ובאיזשהו אפילו ניתוק מהציוויליזציה. כאילו ממש הרגשתי שאני חווה את החוויה של חיה, כמו החזיר בר. אני ממש מרגישה שיש בין בני אדם לעצים מערכת יחסים של אהבה. ולנו ביולוגית יש יכולת לתקשר איתם. אנחנו יכולים לקלוט את הצבע של פרי ממרחק. הוא אומר לי, אני מוכן או לא מוכן? אני מוכן שיקטפו אותי? אני לא מוכן שיקטפו אותי. זה יהיה לך מזין או שזה יהיה לך אפילו רעיל? כמו שיש פרח ודבורה, והדבורה מעביקה את הפרח, והפרח נותן לצוף. כל הצמחים בעצם מתקשרים איתנו. אנחנו, כבני אדם, יש לנו ממש את הכוח לקחת אותם ולהפיץ אותם פיזית בעולם. אנחנו אשכרה יכולים לשתול עצים, שזה מטורף. I love you tree, you are amazing. I love you tree, you are divine. The fruits you give me, you fill me up, you fill me. יש לי הרכב של חומרים שלי, שהרבה מהם עוסקים בעצמה עצמית, בחיבור לטבע. אני רוצה בעזרת המוזיקה שלי לחבר אנשים לעצים ברמה הרגשית, לעצים, לחיות, לסביבה שלהם, לנחלים שלידם, למקום שממנו מגיע המים והאוכל שלהם, לצורך העניין. אני חושבת שלהגיד I love you tree זה משהו שהוא מהפכני בתודעה. כי רוב האנשים מתייחסים לעץ שלהם בתור חפץ או משאב. יש בחור שאוסף את כמות הבקשות לקריטות. השבוע הוא אוסף 5,000 פלוס בקשות לקריטות רק בארץ. השבוע! אני חושבת שמשהו קצת השתבש לנו במערכת יחסים. זה הפכה להיות מערכת יחסים לא שוויונית. את מכירה את הספר עץ הנדיב? כן. עץ הנדיב זה ספר ממש לא חיובי. מה שלומכם? מצלמים אותי לוויינט. אשכרה. כן. הם רוצים לשמוע על זה שאני מחבקת עצים ושר להם שירים. אנחנו גם. הם גם. לפני כמה זמן ישבתי פה בנדנדה. והתחלתי להסתכל על העלווה של העלים של העץ ולראות איך השמש חודרת ביניהם. ויצא שיר. This is a new song I am playing. Hope you like it anyway. אנשים לא יודעים מה ההשפעה של כריתת עצים. התפקיד של עצים במאזן האקולוגי הוא עצום. הם יכולים ליצור שינוי של טמפרטורה עד 10 מעלות, זה המון. הם מטפחים את האדמה, הם מחזיקים את האדמה במקום. הם נושמים פחמן והם פולטים חמצן. הם מפעל שלם. אני רוצה שיהיה הרמוניה בין כל היצורים. יאללה, ביי כפרה שלי, מתוק. תודה, ביי, נתראה.